טבלה על הבגץ ערב רב, כמובן בגץ מתכוון לכל בתי המשפט בארץ ישראל, בית דין גבוה לצדק. כל מה שאנחנו רואים פה זה רעננה, בית המשפט כפלה כמתווה לנצות בעיר, בית המשפט כפלה כמתווה לנצות בעיר, וחייב את זה. מה שמעניין זה אלוהי נחר, זה גמת הישע, וזה בדיוק מה שהפסוק אומר לנו על מה שיקרה בישראל בשנה הזאת. אם כן, רואים את פה את הבגץ, מופיע פה הבגץ עם ערב רב, רואים פה הערב רב, הערב רב, ונצרים זה נחש, פוגע בעזר, וזה השמד, הם נותנים מקום לשמד, ונשפט מוות לצרים, מעניין שגם רעננה מופיע פה, ויחד עם זה, בדיוק זה מה שהתורה אומרת, ועתיד שיבואו לארץ, וקם העם הזה בזנה אחרי אלוהי נחר, גימטריה ישו, והתוצאה היא, והזבני בפר בריתי, כמובן שעוזים את התורה, את האמונה, ואז חרה הפי, אז חרון אף, והמשך הפסוק על סכנות גדולות לישראל, כתוצאה ממצב כזה. וכן, מעניין גם שהשנה תשע"ה, מופיע שזה אולי מלמד על מצב כזה, שבית משפט מאשר, עניין של שמד, ממש לעשות בעיר, והם בישראל, ישראל לשרקל, וללא ספק זה אחד הסימנים הקשים ביותר, שבאמת מסמלים שאנחנו קוראים מאוד לביאת המשיח.